מכשיר T3 הוכנס השבוע לניסיון בתחנת לב תל אביב. החשיבות שאנחנו רואים בכלי הזה שזה כלי שמשדר יכולת הרתעה ויכולת בולטות ונוחות ברמה מאוד גבוהה. הוא התחיל יפה בלוס אנג'לס ושיפרו אותו והתאימו אותו לצרכים שלנו במשטרת ישראל. כלי שמשדר גובה, בולטות, מהיר, נגיש. אנחנו כתחנה חושבים להציב אותו באזור גזרת החוף, שוק הכרמל, מדרחוב, אירועים ציבוריים בכיכר רבין. זה כלי שמשדר נוכחות, הוא נוח, הוא ידידותי.